שלום, אנחנו נוי והדר, אנחנו נמצאות בסט הצילום של סתם, שזו תוכנית מתיחות. היי, אני ענאל, אני מנחה את תוכנית סתם. סתם. היי, קוראים לי אנדי ואני אחת מהמשתפות בתוכנית סתם. מה שאני עושה בתוכנית זה אני מותחת אנשים בטלפון, ואנשים פנים מול פנים וככה, צחוקים. היי, אני להב גולן ואני נמצא בצילומי התוכנית החדשה של יגאל שילון, סתם. אנחנו פה באולפני הרצליה וממש כיף פה להיות עם כולם ולצלם ולהעלות זיכרונות ממתיחות וגם לראות אותן. מה שעשיתי בתוכנית עד עכשיו זה מתחתי אנשים בטלפון, עבדתי עליהם בהרבה דוגמאות, מתחתי אותם על אינסטלטורים, על מרפאות, על מורות לפיתוח קול, והיה ממש כיף. היי, אני מייסה ספורטס. אני נמצאת כאן כי באתי לראות את הפספוס שעשיתי על ליאור כהן ביחד עם דנה פרידר. התגובה הכי מצחיקה זה פשוט הבעות פנים של הנמתחים. כשאת רואה אותם, את פשוט משתדלת לא לצחוק וזה נורא מצחיק כי הם פשוט באלם שאנחנו ככה עובדות עליהם. הם אפילו לא יודעים. זה בעיקר אילתור, כאילו, יש לך אוזניה ועוזרים לך באוזניה, אבל... חלק גדול מאוד זה אילתור ואילתור ואילתור. החוויה ממש מענה וכיפית ומצחיקה. הרבה פעמים אני כזה ככה, ממש מתאפקת לא לצחוק. אי אפשר כל כך להתכונן, אבל אני חושבת איך אני הולכת לבנות את הדמות, איך אני הולכת להעלות את המילים שאני הולכת לזרוק לדנה, איך אני הולכת לעצבן את דנה, כל מיני כאלה דברים. הכניסו ברקע רעשים של סאונד של נפיחות. וואי, אני לא יכולתי, אני נחנקתי שם ממש מצחוק. ודד עזר לי, אני נרגעתי ואז באתי לפתוח את הפה ולא יכולתי לדבר. ואמרו לי גם באוזניה שיגאל שילון יצא ושהוא לא יכול יותר, הוא אדום. תוך כדי המתיחה חשבתי שאני בתוך סצנה שמצלמים, ואז בעצם שפעמים כמה פעמים הסתכלתי על יור, הבנתי שאני בעצם באמיתי, כאילו אני בריאליטי והיא רואה אותי, ואז קלטתי בעצם שזו המתיחה. לכל גולשי אתר ערוץ הילדים, אני מזמינה אתכם לראות את התוכנית סתם. אז אל תפספסו לתוכנית סתם, כי זה הכי מגניב בעולם. כן.